מכירים את זה שכל ישראלי בחו"ל ישר נכשל בהשתייכות למוסד? אז יש אנשים שלקחו את זה צעד קדימה, התחילו לשכתב את ההיסטוריה. הדי טבען ויקינן כאנת תעמל לג'הז אל-מוסד אל-ישראלי בלוקת, ומן חילאלה ג'נדו עבד השייטן אבן מולג'ב. הדובר הוא אחד ממנהיגי המיליציות השיעיות בעיראק שמקורב לאיראן. הוא מאשים את המוסד בחיסול של האימאם עלי, הדמות הכי קדושה לשיעים שנרצח לפני יותר מ-1300 שנה. אין לתאר. שנערף אחנה פי תאריך עמל ג'הז אסטכברת אל-ישראלי. לא נדנדון אל-מסאדר. בכלל לא פלוס, לא ניסה. צחוקים בצד. האמירה הזאת משקפת הלך רוח שרווח מאוד בקרב המחנה הפרו-איראני ודוגרי בעוד כמה מקומות באזור. זרועותיה של ישראל שהמוסד הוא המותג הכי חזק שלהן נמצאות בכל מקום. كل احد يقول يوت سخن او مرجل عاد شي وخخ اخرى قضيه اختطاف الباحثه الاسرائيليه اليزابيث تسيركوف في العراق اثارت جدلا كبيرا واثارت اسئله حول مصيرها المجهول حتى اللحظه وبو نحن مجهين لسيپور الكوهف ش اليزابيث تسيركو الحوكرت الاسرائيليه بعلت الازرخوت الروسيه بسخ كل رصت لحكورت الازور مكروف برجا ش الازرخوت الاسرائيليه لها اتجلتا היא מיד הפכה לסוכן מוסד בפוטנציה ולקלף מיקוח בשבי של המיליציות הפרו-איראניות. אז מה הפוליטיקה שמאחורי החטיפה? ומה החשיבות של אליזבת למיליציות הפרו-איראניות? יאללה, מתחילים. לפני שנתיים בערך, היה נדמה שאפשר להתחיל לפנטז על ביקור פומבי בבגדד. وكما نرتت هذه الاتفاقيات على اقامه علاقات دبلوماسيه كامله אבל מאז אותו כנס נדיר בחבל הקורדי בצפון עיראק המצב בארץ הפרד והחידקל רק הולך ומדרדר صوت مجلس النواب العراقي بالاجماع على قانون تجريم التطبيع مع اسرائيل موش هبنتم بعراق של היום مين שמנרמל עם ישראל ואבריאן קל וחומר מי שנפגש עם חוקרת ישראלית בבגדד וזאת בדיוק הטרגדיה של אליזבת צורקו גם אם היא תתעקש שהגיעה לחקור מקרוב את האזור בעבור הבריונים שחטפו אותה, זה לא באמת משנה. מבחינתם, כל האמצעים קשרים בקרב על שליטה בעיראק. רואים את התמונות האלה? הן מ-2019. מחאה אדירה ברחבי עיראק נגד השלטון. מחאה שקיבלה טוויסט מעניין. המון אנשים שזעמו על ההתערבות הזרה במדינה. גם האמריקנית, אבל לא פחות מעניין, גם האיראנית. صوت قاسم سليماني من المشرق لا بس احنا اليوم خلينا صوت قاسم سليماني وجو الشباب המחאה הזאת הובילה להתפטרותו של ראש הממשלה דאז עדל עבד אל-מהדי המזוהה עם איראן הבחירות לפרלמנט שהתקיימו שנתיים לאחר מכן מי שזינק וטיפס לגבהים חדשים הוא איש הדעת השיעי מוקתדה אסאדר וזה על חשבון המפלגות שמזוהות עם המיליציות הפרו-איראניות שהואשמו בדיכוי המחאה נגד השלטון. إنه يوم انتصار الإصلاح على الفساد ويوم انتصار الشعب على الاحتلال. אלא שסאדר כשל בניסיון לעשות סדר בפוליטיקה העיראקית. המחנה הפרו-איראני הצליח למנות לראשות הממשלה, אחד משלו. סאדר ואנשיו יצאו לרחובות, אבל זה לא עזר. הוא הכריז על פרישה מהחיים הפוליטיים והותיר את המחנה הפרו-איראני לבד על המגרש. אינו רעיק בסמחת סייד הסדר. הוא שכסיה וואדח אינו היא וטניה. תורפות תדחולת דואל גרביה או שרקיה. והדה ברעי לזם יקון מוקף כל קעד סיאסי עיראקי. הקטע הזה של צורקו משבחת את איש הדת השיעי מוקתדה אסאדר צולם בבגדד שנה לפני חטיפתה. למעשה רבים מהאנשים שהיא ראינה היו אנשיו של אסאדר. משחררת על דגלו את הסיסמה, עיראק לעיראקים ולא לכוחות הזרים. נופל לכם האסימון? החטיפה של אליזבת צורקו באה למיליציות הפרו-איראניות כמו כפפה ליד. הן משחקות על הטיקט שהיא מרגלת, דבר שמאוד קל למכור לציבור העיראקי, והן משתמשות בה כדי לפגוע בתדמית של אסאדר, להציג את אחד היריבים הגדולים שלהן כמשת"פ של הציונים. كل الاسرائيلي كل الجواسيس اللي جاي يدخلون بالعراق ياخذون الجرين لايت من مقتدى الميليشيات البرو ايرانيات רוצות להבין מי האנשים שהיו בקשר עם צורקו ולסמן אותם כמשטאפים של ישראל ככה הם יחסו להם את הקריירה הפוליטית בשורה התחתונה ידה של איראן ועושה דבריה על העליונה בסיפור הזה
החטיפה של צורקוב תאפשר להם לסגור חשבון עם כל מי שמאיים על ההשפעה שלהם בעיראק. הם כבר למדו על בשרם שההשפעה הזאת אינה מובנת מאליה, ולא כל העיראקים אוהבים אותה. עכשיו, כשיש להם חוקרת ישראלית ביד, הם לא מתכוונים לעצור, עד שיהיה ברור לכולם מי הבוס האמיתי בעיראק של 2023.